דרך לפארק החייקף בראשון לציון לפגוש את עופר להטיס פעם ראשונה את הטיסן צעצוע שחיכינו חודשיים וחצי עד שיגיע בגלל המכס ואת הרחפן שנשברה לו הזרוע והלחמתי אותה הלחמת פלסטיק אתה כבר פה? למה נצלם? אני קודם נצלם. נו, איך אתה עוד חי? עופר מטיס טיסן. פעם ראשונה בחיים. חודשיים וחצי לקח להגיע. אבל פייר, טס מגניב.